יבגני שיחמן. כן. אני... את מ... כנסי. כנסי, סליחה, רק בזהירות. סליחה, אני... זה הדגם. עבר את כל הניסויים, כולל בנגב, מוכן לשוטט על הירח. אמרת ירח? בטח שאמרתי ירח. על הילון זה לא חוכמה. גם המשגר מוכן. בואי תראי. מה זה? המשגר. בשביל מה אתה צריך משגר? איזו מין שאלה. אין לי כסף לשגר מקייפ קנאברל, אז בניתי משגר. בעצמי. וואו. רק חסר לי דלק. יש אישור? רגע, אני חשבתי שאת... את לא מאסטרונאוטיקס. אני מ... רגע, מה זה כל זה בעצם? טוב, זה לא נכון. כן. מונווקר. התחרות של גוגל, כל העולם משתתף. כשתנחת על הירח ותשדר וידאו, אז יש פרס, 30 מיליון דולר. והמשגר זה בשביל... כן, הכל מוכן. וואו. אתם תוכלו לעזור לי עם הדלק. סליחה? מי את בכלל? שמי אילנה מילר, אני מייצגת את ציפורי מילר, עורכי דין. הוגשה נגדך תביעה בגין אי תשלום שכר דירה. מה? הבן זונה הזה רוצה לתבוע אותי? יבגני, אני מבינה שהיית מאוד עסוק בזמן האחרון, אבל בכל זאת, נשלחו אליך אולי 10 מכתבים? התקיים כבר משפט, יש צו פינוי. צו פינוי? בעוד 30 יום. זה בסדר, אני אהיה מסודר עד אז. בבקשה תסתכל על התאריך. 30 יום כבר עברו. תאריך זה היום. היום? זה לא יכול להיות. בן זונה. איך הוא? אבל אני אמרתי לו שיחכה. אני מצטערת. התקיים משפט שלא בנוכחותך, וזה מה שהוא... אבל זה לא נכון. מה אפשר לעשות? אולי כדאי שתתחיל לארוז. עדיף שאתה תארוז את ה... נחוד. את רצינית? תראי את זה. תראי את השידור. וואי, זה... באמת, זה מדהים.
כל הכבוד. אם תוכלי לעזור לי, אני אוכל לשדר את שמך מהירח. באמת? אתה באמת יכול לעשות את זה? אפשר לנסות גם? פה, נכון? פה? הופה. הופ, הופ. הנה, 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 רגע, רגע. אוקיי, אוקיי, בוא אליי. בוא אליי. בוא, בוא. לא לגעת! הם תמיד מגיעים בזמן, אה? תפתח בבקשה. אני אפתח. חכי. סליחה. מתנה. למזכרת. מה זה? זה... מה נעשה איתך? אשלח אותך לירח. כבוד גדול. מה את אומרת? שלום. כן, זה יבגני שיחמן. כן, תודה. שלום. כן, אני הייתי רוצה לברר האם יש אישור לדלק. כן, זה די דחוף. מה זאת אומרת? אבל אני עשיתי את כל החישובים... טוב. אני אתקשר מחר.
и лампа не горит. И в рот календари. И если ты давно хотела что-то мне сказать, то